היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אתן מבקשות ממני כל כך הרבה פעמים שאני יעלה סרטונים איך אני עושה מילוי. אז אני מעלה, אני מראה תוך כדי, אבל כנראה אתן רוצות ספציפית רק לראות את הדרך, את השיטה ואת הטכניקה באמת איך אני עושה מילוי. אז אופרה חזרה למילוי והיה לה לק ג'ל. אופרה לא עושה שום קישוטים, גם את הצבע של הלק ג'ל היא משאירה רק לי לבחירה. אז עשיתי לה מילוי רגיל, קודם שייפתי לה את הלק ג'ל, עשיתי לה טבילה, לאחר מכן עשיתי לה מילוי עם מכחול, שיופים ושוב לק ג'ל. מאוד פשוט, מאוד קליל, מאוד לא מסובך. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, אופרה חזרה למילוי ואני מתחילה בשיוף הלק ג'ל. כשלקוחה חוזרת אני תמיד מקצרת את הציפורניים, גם אם היא לא כל כך רוצה אני משכנעת אותה שכן, כי הן הולכות, אני פשוט מסבירה בסרטון אופה, אני פשוט מסבירה ללקוחה שהיא הולכת לעוד 3 שבועות חודש והיא לא יכולה לצאת מפה עם אותה צמיחה שהיא נכנסה, במיוחד למי שיש צמיחה מאוד ארוכה. אז לכן מאוד מאוד חשוב לקצר, אלא אם כן אתן יודעות, יש לפעמים לקוחות עם כל הציפורניים הארוכות והם מאוד אכפת להם מכל מילימטר שאנחנו מורידות. אז במקרים כאלו אני מקצרת, אומנם קצת, אבל מקצרת. אז אני מכינה את הציפורניים של אופרה למילוי בכך שאני משייפת לה את הכל, וכשאני משייפת אני גם קצת מדקקת מכל החומר שיש, מקצרת גם מלמטה, פשוט עושה את הכל על מנת לא להתחיל לקחת עכשיו צירה ולהתחיל לסדר. אתם צריכות לחשוב מאוד על ה... אני מתנצלת על הטלפון. אתם צריכות לחשוב על הזמן עבודה שלכם. כשבנות מגיעות אליי להשתלמויות ואני רואה איך הן עובדות, כי אני נותנת להם לעשות עליי, אז אני רואה הרבה מאוד פעמים שמתחילות לשייף עם צירה ולסדר את הצורה. וזה משהו שהוא מיותר. למה? כי בכל מקרה, אחרי שאנחנו מניחות חומר, אנחנו צריכות שוב לסדר את הצורה. אז לא חבל על הזמן, אם אנחנו מתחילות לסדר מההתחלה, פשוט חבל על הזמן. אתן אמורות לסיים מילוי ובנייה תוך שעה. אני לא אגיד פחות כדי לא להלחיץ אף אחת, אבל במינימום, במקסימום זה שעה. למה? כי זה הזמן שבאמת הלקוחה יכולה לשבת, על הכיסא ולא להתייבש ולא להתעצבן. והרבה פעמים אני שומעת שלקוחות עוזבות בונות ציפורניים בגלל הזמן הרב שהן יושבות על הכיסא. אז לכן אנחנו צריכות לחשוב כל הזמן כשאנחנו עובדות איפה ניתן לחסוך בזמן בשביל לא לעכב גם את העבודה שלכן, שאתן אמורות להתפרנס מזה, וגם את הלקוחה עצמה. אז לכן אני לא משקיעה בצורה, אני תוך כדי ההסרה של הלק ג'ל מסירה גם לאפס ומורידה לה את היד, את הציפורן, ומקצרת. אם זה לא כזה ישר או לא כזה עגול, את כל זה אנחנו נעשה לאחר מכן עם צירה. אני לא מתעכבת על זה, זאת הכוונה שלי. ביד שנייה אופרת יכולה להביא לי. אז אני אמשיך ליד השנייה ואני אחזור אליכם שוב.
לפני שאני מתחילה במילוי, אני מסירה את הציפורן הטבעית ללקוחה, גם מנקה לה. אופה, מה זה השחור? מה זה? מרימונים, עונת הרימונים. אוקיי. אופה, את צריכה קצת לדחוף לה את האור. אז אני הולכת לדחוף לה את האור. וקצת לנקות לה מסביב למשטח הציפורן. בטבילה וטובלת את הציפורן. סיימתי לטבול, מאבקת ומכינה. בנות, תמיד אני מדגישה את זה מאוד, להכין את המפית. אין מצב שהנוזל אתן מנגבות אותו על השולחן, זה כל כך חשוב שלא יהיה שום עקבות של הנוזל על השולחן, כדי שלא את ולא הלקוחה יהיה לכם אלרגיה. אני מוציאה טבועות, מנגבת. מה שלקחתי כאן מספיק ל5-6 ציפורניים. אני מדגישה את זה כי זה מאוד מאוד חשוב לא לטבול את המכחול לכל ציפורן בנוזל. לאחר שסיימתי 10, אני מתחילה לבנות, גורפת את החומר בהתאם, לוקחת את הכדור בהתאם לציפורן, מניחה, אוזן מחליקה, אוזן מחליקה. הסדר שיש לכם בעבודה כל כך חשוב, כי אז אתם לא מתבלבלות כשאתם לוקחות את הכדור ולא מסתדרות על הציפורן. פשוט יש סדר. גורפת שוב כדור בהתאם לגודל של הציפורן, מניחה, אוזן מחליקה, אוזן מחליקה. כל כך פשוט, כל כך קל. למה להתייאש מכדור כזה מאפן? בחיי בנות, אתם פשוט לא מבינות כמה שהוא מאפן. כל כך, כל כך, אני לא רוצה שיקרה למי שצופה בסרטון, כי אני יודעת שיש הרבה בנות שפרשו שפשוט נמאס להם כבר. אבל זה באמת עניין של להבין את הבסיס של העבודה. ואז מה שנשאר תרגול, שמתי כדור, אוזן מחליקה, מזיזה, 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 מחליקה. וזהו, מה? סיפור כזה גדול לעשות מילוי או בנייה. פשוט רק לדעת את הבסיס ואז לעבוד לפי זה. נשאר לי 5-10 דקות שיוף וסיימתם את העבודה. ואופרה נכנסה לכאן לפני רבע שעה. אז אנחנו מתחילות עם ראש קטן, מפרידות את האקריל מהאור. אני לא מוותרת, כמו שאני תמיד אומרת לכם בסרטונים, אני לא סומכת על הידיים שלי, מבחינתי זה הראש שיוף. פשוט ככה, כמו שאתן שומעות, לא סומכת על הידיים שלי, אני אוהבת לנקות אותו, את כל האקריל, ואז אני הולכת לראש קרחת, מנמיכה את הכל, ועוד טיפה מקצרת.
מניחה, מניחה. אתן רואות, אני אפילו חוסכת את העבודה עם הפצירה, כי היד שלי מדויקת. למה היא מדויקת? תראו איך אני אוחזת אותה. האגודל מחזיק מאוד חזק, האצבע נותנת לי תמיכה לזרת. זה לא קופץ לי, כמו שהרבה מאוד פעמים אני שומעת מבנות שאומרות. אין מצב שאתן עובדות בלי זרת, אין מצב. אני יודעת שבנות מספרות לי ובאות, אני לא יכולה רחלי, זה קשה לי. נדמה לי שאתמול מישהי רשמה לי, רחלי יש לך סרטון על הזרת שאני אוכל לראות, אז כן, יש סרטון בערוץ ספציפי, אני עשיתי את זה. אני יכולה להגיד לכם שאני הייתי פשוט בהלם. אני ידעתי שאתן לא יודעות, רק בגלל שבנות מגיעות ואני רואה איך הן עובדות, ואני רואה שהן עובדות ככה, כאילו, איך אפשר לשאף ככה? איך אפשר למרוח לק ככה באוויר? אי אפשר. זה המקצועיות שלכן, עזרת. זה נשמע אולי כמו מנטרה, וכל סרטון אני אומרת את זה, אני פשוט אומרת את זה כי אני רוצה לעזור לכם, ואני יודעת שמי שתעבוד עם עזרת, תודה לי. כי אי אפשר לעבוד בלעדיה, היא כל כך תתרגל לזרת שהיא לא תוכל לעבוד בלי זה, היא לא תבין איך היא עבדה מבלי להניח את הזרת ולקבל יציבות כשאני מחזיקה את הדבק, כשאני מחזיקה את המכחול, כשאני מחזיקה את המברשת של הלק, כשאני מחזיקה את המכונה, פשוט חובה. טוב, זהו, חפרתי על זה, אז מה שאני עושה כמו שאתן רואות, אני משייפת עם הראש קרחת, מקצרת, מדקקת, כרטיס אשראי. וזהו, ותסתכלו, מה נשאר? עיצוב עם פצירה. למה? כי כשמניחים את החומר בצורה נכונה, בלי גושים, בלי ערים, בלי גבעות, העבודה שלכם מאוד קלה, ואתן יכולות לסיים עם לקוחה תוך חצי שעה. עכשיו, אני לא רוצה להלחיץ, אפשר גם שעה, זה בסדר. במשך הזמן תגיעו למינימום בזמן עבודה. מה שאני עושה עכשיו, מאבקת, את יכולה להביא לי את היד השנייה, אני כבר עשיתי אותה כדי לחסוך זמן בסרטון, ומה שנשאר בעצם זה לעבוד עם פצירות. אז אני לוקחת מגגטור, ואני לוקחת פצירה שהיא עדינה, כי כמו שאמרתי, הקריל צריך לנוח. מספיק הוויברציות של המכונה עליו, אני גם לא משייפת, זה דבר שפספסתי קצת, נתתי ללקוחה לשים את הידיים פה במכונה, נתרי להם רגע את המכונה. בנות, אתם כל הזמן שואלות אותי למה, לאן הלקוחה לוקחת את הידיים, אז זו המכונת ג'לים, ופה זאת המכונה של הייבוש, שבעצם פעם הייתי עובדת איתה לייבש לקים, בין שכבה לשכבה. היום אני אומרת ללקוחה להכניס את היד למכונה, בעיקר, לא רק בשביל שזה יתייבש, אלא יש להם כזה מנהג, ברגע שאני אומרת להם, זהו, אנחנו מחכות שזה יתייבש, הן מתחילות לבדוק את הטלפון, מה הם פספסו בפייסבוק, וברגע שהן לוחצות, הן מפעילות לי פה לחץ על הקריל טרי ולח שרק הנחתי אותו. ברגע שהן מכניסות למכונה, והן לא עושות שום דבר, ואז אני הרבה יותר רגועה. טוב, אז כן, כמו שאתן שומעות, הטלפון מצלצל, למרות שאני אומרת כל הזמן לענת להנמיך, אבל אנחנו שוכחות. אז אני משייפת עם פצירה מעצבת, מדקקת, אתן רואות, גם מפה. אני מאוד אוהבת את זה, למרות הכרטיס אשראי שעשיתי עם הראש הקרחת. ואז אני לוקחת את המגגטו ומורידה את 2 ו-3 למטה. 2 ו-3, מי שלא יודעת, הציפורן היא בעצם מוזניים. אני רואה בנות שלוקחות ועושות ככה, הן לא מבינות בכלל מה הן משייפות. גם לזה יש כללים ומאוד מאוד חשוב להקפיד עליהם מבחינת השיוף, אחרת מתחיל להישבר להם. אז הנה הכרטיס אשראי גם עם הפצירה, אני מאוד אוהבת שזה דק, אני אפילו יעבור עוד טיפה עם המכונה. כי כשאנחנו שמות לק ג'ל, לק ג'ל זה 4 שכבות, זה בייסיק, גם אם אתם מדלגות על הבייסיק, זה פעמיים לק ג'ל וטופקוט. אנחנו לא יכולות לעשות ללקוחה שעושה מילוי באקריל שכבות מאוד מאוד עבות.
לכן אני משתדלת לדקק את הציפורן עד כמה שניתן. אתן רואות, הג'ל מספיק מוסיף לי אובי, אפילו אם אני אמרח אותו דק הוא מוסיף לי אובי, ואני כל כך לא אוהבת שפה זה מאוד עבה. אין צורך גם לעבוד, זה בסך הכל אשליה אופטית מה שאני עושה, החומר נמצא כאן. אז אני מורידה את הציפורן למטה. ראיתי הרבה בנות שעושות ככה, מורחות ככה לק, אתן לא יכולות לראות, להוריד ואז כל הציפורן אתן יכולות לראות אותה. תחזיקו את הפצירה איך שאתן רוצות, בניגוד לשיוף לאפס, שתיים למטה, שלוש למטה, ובודקת כל הזמן עם האגודל, הלקוחה לא יודעת מה אתן עושות, וגם לא משנה אם היא תדע, אני בודקת שהכל חלק. אוי ואבוי אם אתן מורחות לק ופתאום אתן מגלות איזשהו חור, איזשהו גבעה, זה מאוחר מדי בשביל לשייף ולתקן לה. אז תמיד האגודל מאוד מאוד חשובה בפינישים של העבודה. כן, אני יודעת שיש לי את השיטות שלי ואת הדרכים שלי, אבל בנות, באמת, באמת, אני מלמדת אך ורק מניסיון מקצועי של שנים, עבודה של שנים, מה קל, מה יהיה לנו קל בעבודה, מה לא יכביד עליכן בעבודה, ולא תבזבזו שעות בלעשות בנייה, מילוי, ציפוי, לא משנה מה, של החומרים, כי אתן צריכות גם להתפרנס מעבודה, ואם אתם תשבו שעתיים שלוש על כל הלקוחה, אז באמת עדיף ללכת ולחפש עבודה ולקבל משכורת, כי אם אני אכניס לכם גם את ההוצאות שלכם, אז בסופו של דבר אתם לא מרוויחות שום דבר. אז מאוד מאוד חשוב באמת למצוא את כל הדרכים, את כל השיטות, לקצר זמנים, ואתן יכולות להתחיל לקבל קצת יותר לקוחות כל יום. מורידה את 2, מורידה את 3 ופיניש, ואתן יכולות לראות את הציפורניים שלה. אני עוד טיפה רוצה דיקוק, אני נכנסת עם הראש קרחת, כי אני נורא נהנית שיש לה כאן קרחת, והיא בעצם לא מרגישה כלום. וואי, אתם לא מבינות איזה נורא היה לנו לפני שנים, לפני הראש קרחת. כמה בנות היו פוצעות וכמה היה קשה לעבוד איתו. רק באמת מי שמקצועית והורגלה אחרי הרבה מאוד שנים לעבוד, אז היא באמת כבר לא הייתה פוצעת. אבל כל החדשות וכל מי שהיה לה פחות לקוחות, פחות ניסיון, זה היה פשוט קטסטרופה בשבילה. טוב, זהו, אני אמשיך עם היד השנייה. אופה, את יכולה להביא לי את היד השנייה, ואני אחזור לכם כשאני מניחה. ככה אגב זה נראה, תסתכלו בלי שיוף, תסתכלו איך זה נראה, תראו את ההבדל. אתן מבינות כמה חשוב להניח חומר כמו שצריך? אין הרבה עבודה, פשוט אתן לא מתאמצות, לא מתעייפות, והכי חשוב בעיניי שאתן אוהבות את האקריל ואתן מתחברות אליו, ואתן לא שונאות את הכדור המאפן הזה שכולם כבר מאוד מיואשות ממנו. טוב, אז אני אמשיך ואני אחזור אליכם עם הלק ג'ל שאנחנו נבחר. אז מרחתי שכבת בייסיק ומרחתי שכבה ראשונה של הלק ג'ל, וזו שכבה שנייה. גם בטופקוט סוגרים קצר חופשי, מאוד מאוד להקפיד על זה, אחרת זה יתקלף ללקוחה. ומתאים, כאילו בחיים לא הייתי עושה לך לא יודעת ורוד מרקר, כאילו אופרה, בחיים. אני חושבת שאנחנו כמקצועיות יודעות מה מכובד ללקוחה שלנו ומה מתאים לה. לכן אני לא מתפלאה שהנכדות עושות את כל הצבעים. בנות כמה הם? אחת בת 40, אחת בת 45.
הנכדה בת 40? כן. אוקיי. יש לי כבר נינים ממלא. אוקיי, אז היא כאילו הבת 40. טוב, מה זה 40? ילדה קטנה. אז... גם אופרה נראית ילדה. זה בעצם. אז רגע, אז בת 40 היא עושה מלא צבעים על הציפורניים? כן, הם עושים כל מיני ציורים, כל מיני פסים. אופרה, את לא היית רוצה להיות נגיד עם לק בצבע בורדו? לא. את יכולה לשים. רק הניודים הבירים. נכון. הבנתי. אופה, מותר לצלם אותך? תראו, בנות. אני לא נראית היום. תראו איזה מקסימאי. זו אופה, לקוחה שלי. אז זהו, אז אני כבר חוזרת אליכם, אני אשים לה שמן וסיימנו. אז זהו, בנות, סיימתי את העבודה. קצת שמן ללקוחה. לא, את לא צריכה להרים אופה. איפה זה לא יגיע למטה? אז זה יגיע, את יודעת איך זה יגיע? אני עושה ככה, לוקחת את השמן לצד השני. הכל מחושב, רופה. אין מצב שיהיה פה טעות או בלבול. לא, אני יודעת, את עדינה, אני יודעת. אני אוהבת להסביר. זהו. ואני אשים לך קצת מי גוף. יש לך תחושה נעימה. תעשי ככה. יופי. וזהו, הנה מילוי, מאוד מקווה שנהנתן, ונתראה בסרטונים הבאים.